הקמפיין המנשק סוף הדרך. מה? התנשקנו מלא פעמים. מה? הוא לא אמר לך? נו, כי זה היה חלק מהפרסומת. אז הנה החלק השני של הפרסומת. אני לא רוצה לראות אותך יותר, אני לא רוצה לשמוע ממך יותר, ואני לא רוצה שתנפנף לי מהיציע. נועה, אליי! נועה, אליי! מה את עושה? יופי, פוק! איזה פוק נראה! היי! מה קרה לכם? מכות? מה, אתם לא מתביישות? הפסדתם? תרימו את הראש ותשתקו. ההפסד נגד הצהובות הכניס את הקבוצה להלם. כאילו מה, אנחנו היינו אדומות. קבוצה שניצחה את הבנים. אנחנו היינו קבוצה הכי חזקה בארץ. ופתאום מגיעות לנו הצהובות האלה משום מקום ומנצחות אותנו 2-1. היינו על הקרשים. מה זה על הקרשים? מתחת לקרשים. אז הפסדנו, אז מה? אתם צריכות להרים את הראש. מה להרים את הראש, עופר? הם ייקחו את הטורניר ככה. כמו שהפסדנו יכולנו גם לנצח. ראית את היציאים? היה לי כבר צהוב בעיניים. כל אחת עם הפלאפונים המשודרגים שלה. ליבי, לא לוקחים אליפות עם SMS. לא יודעת. האם זה היה פה בעיה? את רוצה לראות בעיה? תסתכלי על נועה ואפי. נועה, למה את לא מוסרת לאפי? כי היא בכלל לא... תעני לי וגם את לא. עכשיו שתיכן לקום וללחוץ ידיים. מה זה יעזור לי ללחוץ את היד? מול שרק הייתי, יכולנו להשוות. אמרתי לקום וללחוץ ידיים. נועה! אפי. אתם עוד תתחבקו אצלי. כולכם. למה להתחבק? בשביל לקחת אליפות, הקבוצה צריכה להיות כמו משפחה. חמה, אוהבת, תומכת. אם אנחנו לא נהיה כמו משפחה, אנחנו נפסיד ונתפרק. בלי תמיכה ואהבה אנחנו לא נגיע לשום מקום. כי משפחה נבדקת ברגעי הקושי, ברגעי השפל, ביכולת שלה לעמוד מול הסערה. היינו הרוסות מעייפות, ועופר דיבר ודיבר ודיבר. בכל מצב. לא סתם את הפה. אם לא תכניסו לכם לראש את ערכי המשפחה, אנחנו נתפרק. אוקיי, שימו לב. אני רוצה שתבטלו את כל תוכניות היציאה שלכם ליום שישי הקרוב. מה? שקט! וזה שלאחריו. ובמקום זה, אתם תתארחו זו אצל זו לארוחת ערב. אתם תאכלו, תכירו את הבתים, תכירו את ההורים, ותכירו את החברות שלכם לקבוצה מקרוב, כמו שמכירים משפחה. עכשיו אנחנו נתחיל בזה שליבי תארח את לילה. הוא הפיל עליי את לילה, בדיוק ביום שאמא שלי הייתה צריכה לחזור מהודו. נועה, את אפי. ועליי הוא הפיל את אפי, זה יותר טוב? הוא תקע אותי עם הצ'ילבה שלי, עם השחקנית שהכי שונאת אותי בכל הקבוצה. בקיצור, מההתחלה חיפשתי איך לצאת מהקטע הזה. אוהבת לא אוהבת, תולשת העלים, היא יושבת וחושבת על דברים מבולבלים, חוששת וחושבת על דבורים וציפורים, כועסת ובועטת כדורים מתגלגלים, מסתכלת בחלון, מחפשת קשת, תופסת ביטחון, חולצה אדומה לובשת, עם כובע מצחייה למגרש הולכת ומתכננת עוד כדור שייכנס ברשת. מפתחת השירים, כן, היא החברה שלי הכי טובה שלי, נוגעת בכדור ישר כולם שרים לה. הנה באות האדומות, תראו את הבנות על הדשא. הנה הם באים, הנה הבנים, תלמדו עוד שיעור בחיים. הנה באות, אבא. ג'ינג'י, היי. אבא. אוי, הבאתי לך את הדיסק.
זה מה שעשית בחצי שנה האחרונה? את יודעת איך הוא... שלמה. ארצי כזה. פרפקציוניסט. הכל סולו גיטרה הייתי צריך לעשות איזה 1000 פעם עד שהוא היה מרוצה. תאמין לי, אני קרוע, גמור מעייפות. אבל אם אתה כל כך עייף, למה אתה לא הולך לישון? לא, אני רציתי להיפגש איתך, אני רוצה לדבר. את רוצה אולי לאכול משהו? יש להם פה... לדבר בקשר למה? בקשר למה? טוב, אמא חוזרת היום מהודו, כן? ואני רציתי שאנחנו נתארגן על זה קצת, את ואני. כי אני מתכוון לעשות סוויץ' רציני. סוויץ'? כן, אני מתכוון לשנות קצת את הצורה של ההתנהלות שלי בבית. איזה התנהלות, אבא, אתה בקושי בבית. זהו, שאני מתכוון לחתוך לגמרי. ליבי, אני עוזב את הבית. זאת אומרת, את אמא, לא את הבית. אם אמא לא הייתה חוזרת הביתה, הייתי נשאר בבית. כאילו, איתך. אני לא מבינה מה אמא מפריעה לך בזה שהיא בבית. לא, זה לא שאמא מפריעה, להפך. טוב, קלפים על השולחן. ליבי, יש לי חברה. אני התאהבתי בבחורה, זאת אומרת, אנחנו מאוהבים. וזהו, את כבר ילדה גדולה, צריכה לדעת איך זה שאוהבים. והפעם זה רציני. איך קוראים לה? עינת, היא זמרת ליווי. כמה היא? מה זה משנה? רק שאלתי. זהו, שאני לא רוצה לפגוע באמא. לא, אני רוצה לפגוע באמא. את חייבת לעזור לי פה. מה אתה רוצה? טוב, מה אמא אומרת על זה? לא, זהו שהיא עוד לא יודעת. אמא שלי הייתה במטוס בדרך הביתה. ואבא שלי ביקש ממני שאני אספר לה איך שהיא נוחתת שהוא התאהב בזמרת ליווי. אני כל כך מוטרדת מזה, שבכלל לא יכולתי לשמוח שאמא שלי חוזרת מהודו. אחרי שנה שלא ראיתי אותה. אמא? אמא? ליבי שלי. כמה גדלת. אני גדלתי. מה את אומרת? את בהיריון, אמא. אי אפשר היה לעשות הפלה בהודו. את לא שמחה שיהיה לך אח או אחות? כן, אני מאוד שמחה. אבל מה, מתי זה קרה? מתי את צריכה ללדת? חודשיים, 3. ואבא יודע? את רוצה שאני אספר לו? השתגעת, אני מכינה ארוחת ערב כדי לספר לו. ארוחת ערב? ירקות בקארי. מה ירקות בקארי? מה הבעיה עם ירקות בקארי? זה צפוי מדי? לא. הבעיה היא איך את יכולה לספר לאבא. שעוד חודשיים את יולדת. לא היית צריכה לספר לו את זה כשנכנס להיריון? כאילו מה, זה לא משהו שמחליטים ביחד? רוצה לטעום? אמא, לפני חצי שנה אני הייתי פה לבד בבית. אבא היה באולפן עם שלמה ארצי. את היית ממש לבד כשנכנסת להיריון בהודו. קמפי, זאת נועה. אני יודעת שאמרתי שאני לא רוצה לדבר איתך יותר, אבל חשבתי שבכל זאת. זאת אומרת, אנחנו צריכים לדבר. סתם, היה נחמד אם היינו נפגשים היום ומדברים על הכל. וההורים שלי מחוץ לבית, הם נסעו ליומיים, אז אצלי זה סבבה. זהו, אני מחכה לך בערב, ואם לא תבוא אני אבין שאתה לא רוצה לדבר איתי יותר. ביי. שלום אפי, מדברת נועה. ההורים שלי נסעו לצפון ליומיים, אז אין לך מה לבוא כי במילא לא תפגשי את המשפחה שלי. זהו, ביי.
וככה מחוגי השעון התקדמו לעבר 8 בערב. ועדיין לא סיפרתי לאמא שלי על החברה של אבא שלי. פשוט לא יכולתי. אבל כשאבא שלי הגיע וראה את הבטן של אמא שלי, איכשהו די התעלמו ממני ונכנסו לחדר לדבר. לא עברו 2 דקות והם יצאו. כאילו כלום, כאילו הכל נורמלי. ביבי, הכל בסדר. דיברנו, יש בינינו הבנה ואנחנו מרגישים מצוין. נכון רינה? אני אף פעם לא הרגשתי טוב יותר. נכון שאמא נראית נפלא? רגועה כזאת. הסדנאות בהודו היו הפעם ממש מצוינות. את יודעת, אני אוהב אותך שאת ככה בהיריון. גם כשהיית בהיריון עם ליבי, הייתי מה? לא, סתם. פשוט קצת משונה לי שאנחנו כבר בחודש שביעי ועדיין לא יודעים אם זה בן או בת. זה לא משונה שלא יודעים מאבא? מה? כלום. אבל אני מאוד שמח להיות שוב אבא. זאת אומרת, אם זה בסדר שאני אקבל עליו אחריות. בטח, לא צריך לגור ביחד בשביל לגדל ילדים. מה פתאום? מה זה ששני מבוגרים מחליטים לגור אחד בתוך התחת של השני, זה בטח לא עושה טוב לילדים. נכון, ליבי? לא עושה טוב בכלל. ההפך. להורים שלי תמיד היו רעיונות משונים על גידול ילדים. אבל פעם זה היה שיא. פעם התחרפנו לגמרי. אוי, תשמע איך הוא זז. הפסיק. חבל שפספסתי. לא נורא, תדע לך שזה לא מה שהיה עם ליבי, הוא בועט ממש חזק. טוב, ליבי. אולי זה בן. אתה יודע מה? זה בטח בן. אח של עינת הוא גינקולוג בכיר. הוא יקבל אותך פרטי. וענת לא תקנא? עינת לא. היא לא מקנאה. כי אתה יודע שקנאה זה רגע שאני ממש לא מסוגלת להתחבר אליו. עינת לא קנאית. מה היא עוד צעירונת? היא לא מתעסקת עם ילדים, היא בתחילת הקריירה. אוי, הנה עוד פעם הוא בועט. לא פה. פה, כאן. הזמנת מישהי? לא? למה את הזמנת מישהו? אני לא ידעתי שאני בארץ. ליבי? לא הזמנתי אף אחד. ליבי, אני מצטערת על האיחור, עד שמצאת את הבית. נהיה לי חושך בעיניים. בפתח הבית שלי עמדה לילה. אני לגמרי שכחתי שהיא צריכה להגיע. הייתי חייבת להרוויח זמן. אז שלחתי אותה לשטוף ידיים. מה, חוסכים חשמל בבית? לא יודעת. וואי, איזה ארוחה, זה כמו בסרטים. מה, אתם תמיד אוכלים ככה? לא יודעת. מה? איפה ההורים שלך? חוץ לעיר, רק אני פה. מה, אז הכנת את כל הארוחה הזאת רק בשבילי? תקשיבי, נועה, את צודקת, המריבה על המגרש הייתה מוגזמת לגמרי, אבל לא חשבתי שתכיני בשבילי כזאת ארוחה, כאילו... זה ממש רומנטי, כאילו אין לי מה להגיד. אבל אין, את כאילו צחקת אותה, חבל על הזמן. זה כמו ארוחה, כמו בסרטים או משהו. מה שקרה זה שאפי שכחה את הסלולרי באימון ובכלל לא שמעה את ההודעה שלי. הרגשתי כל כך אידיוטית, איך הכנתי את כל הארוחה הזאת בשביל קמפיאנו, ושמי שהופיע בסוף זה אפי. אוקיי, היא עוד שנייה יוצאת? תשאבו לי שתתנהגו כמו אנשים נורמליים? מה, אנחנו לא אנשים נורמליים? לא, אתם לא נורמליים.
אני הקמתי את הקבוצה הזאת ואני המנהלת שלה ואני צריכה לשמור על רושם טוב. בסדר, לא צריכים להיות היסטריים. תעזוב אותה. למה אין המוזיקה? כי משפחה נורמלית לא אוכלת עם מוזיקה הודית. טוב, אנחנו אנשים מבוגרים, אנחנו יודעים איך להתנהל. חסר לכם שתפשלו. זאת לילה והיא מגינה ימנית. זה תפקיד מאוד אתלטי. זאת אמא שלי, היא בהיריון, מאבא שלי, וזה אבא שלי רמי, הוא מנגן עם שלמה ארצי. באמת? שלמה ארצי הוא זמר ענק. וואלה, מגניב. יופי. בתיאבון. תודה. לא אמרת איך קוראים לאמא שלך. רינה. נעים מאוד, אני ממש שמחה להכיר אתכם. לילה, את יודעת שיש לי חבר נורא טוב מאום אל-פחם? אמא, לא מאום אל-פחם. מרחבה. שמי נועה, אני לא מכירה את הקמפיאנו הזה, אבל נראה לי מה זה קציצה. הוא לא קציצה. מה קרה לך, קציצה? את לא רואה בעיניים. אני כן רואה. מה את רואה? שהוא קצת בלונדיני? הוא לא קצת בלונדיני. עיניים כחולות, זאת הבעיה שלך? תאמיני לי, נועה, מי שמתנהג אלייך ככה, מגיעה לו כאפה. אבל אני אוהבת אותו. בסדר, אוהבת אותו, נגמר, חלאס. מה, תשבי פה עם מוזיקה רומנטית ואפילו לא אשלח לך איזה אס-אמס, מה, את קרואה? שלום ברחוב, אל תגידי לו. נועה, אם אני הייתי מהנדסת כזאת ארוחה, ועוד לא נולד הבחור שהייתי עושה את זה בשבילו, והוא עוד לא היה מגיע, מת, אשכרה, מת, חבל לו על הזמן. מה את צוחקת? מצחיקה. קמפיאנו? לא הייתי נוגעת בו אפילו בשוקר חשמלי. ומה? בשוקר. בזז. אתה רוצה לאכול? מה ככה? ברומנטי כאילו? טוב. אז למה אתם מצפים? בן או בת? מה זה משנה? זה לא משנה. מה שבא זה טוב. יופי. רוצה מנה אחרונה? לא גמרתי את המנה העיקרית. חבל, אצלנו אוכלים מהר. ליבי, לילה רק הגיע, יש זמן. כן, תמיד אפשר לדבר על התינוק, לא? או על העבודה שלך עם שלמה ארצי. אמא. איך זה לנגן עם שלמה ארצי? האמת, זו עבודה די קשה. את יודעת, אין יום ואין לילה. בעיקר אין לילה. למה עשית את זה? לא בכוונה, יצא לי. יצא לך. חשבתי שאת זורמת עם הדברים שהסדנאות בהודו עזרו לך. מאיפה אני אביא עכשיו מכנסיים, אה? איזה יין זה? מיץ ענבים. אוקיי. אז לחיי מה שותים? לחיי אהבה? בלי קמפיאנו? יותר טוב בלי בנים. יודעת מה? יותר טוב בלי בנים. כאילו מה הוא היה עושה? מסתכל לך ככה בעיניים במבט רומנטי ואומר לך, נועה, התגעגעתי אלייך. אני חושב, בסדר? כאילו. אוי, קמפיאנו שלי. אתה כל כך רומנטי. איך אני יכולה לחיות בלעדיך? אני יודע. בתיאבון אהובתי. תיאבון אהובי. אין לי פה עוד מכנסיים. תישאר בתחתונים, דווקא הולם אותך. אמא שלי פשוט לא עושה כביסה. בטח. לא, אני השארתי את הבגדים שלי בפעוטון. לא, את השארת את הבגדים שלך, אני לא יודע איפה. התחלנו? אז שתדע לך שלך אין זכות דיבור. לי אין זכות דיבור? אבא. לי אין זכות דיבור? בדיוק, לך אין זכות דיבור. אמא. ולמה בדיוק את חושבת שלי אין זכות דיבור? אני אגיד לך בדיוק למה אין לך זכות דיבור. לא אמנו, אל תגידי לו. בת כמה החברה שלך? בגיל של ליבי? הצעת לה חברות? אני לפחות לא הכנסתי אותה להיריון. פתאום ההיריון מפריע לו. למה שיפריע לי? מה פתאום שיפריע לי? מה מפריע לי שאשתי חוזרת מהודו בהיריון השן יודע ממי? אשתך! תודה רבה שנזכרת שאתה נשוי. תגיד לי, נשארה איזה זמרת ליווי בארץ שעוד לא ליוותה אותך? אני חושבת שאני צריכה ללכת. תלכי, למה לא? תלכי ותחזרי למשפחה הנורמלית שלך. אבא שלך שחוזר כל יום הביתה בשעה 7 בערב, נכון? כולכם אוכלים ביחד ארוחת ערב? בטח יש לך
6 אחים ואחיות, כי אתם אוהבים להוליד ילדים. את יודעת מה? אני אגיד לך משהו, אנחנו בשנת 2004, ועכשיו יש משפחות שהן לא פרימיטיביות. יש גם משפחות כמונו שהן אלטרנטיביות. ליבי, אל תצעקי. יופי, אבא, אתה מרוצה? עכשיו אני יכולה להגיד לכולם שלליבי יש משפחה מטורפת. שאמא שלה בהיריון מגבר אחר, ואבא שלה יוצא עם ילדה בת 20. הלוואי שהייתה בת 20. את צריכה לאכול יותר מהר. מה? אם את רוצה לשחק אותה קמפיאנו, את צריכה לאכול יותר מהר. ובפתוח. לא, רגע. בתור קמפיאנו, תגידי לי שאת אוהבת אותי. אוקיי. אוי, קמפי שלי, אני כל כך אוהבת אותך. ואיך אתה מרגיש? אני? אוקיי. נועה, אני אוהב אותך. אני חושב. אוקיי? אוקיי. תיאבון. שכחתי את הטלפון הנייד שלי על השולחן. מזל שלילה חזרה לקחת את הטלפון שלה. וככה ניצלתי את ההזדמנות לברוח לרגע מהבית. וירדתי איתה למטה לחכות לאבא שלה, שיבוא לקחת אותה הביתה. אני ממש מצטערת שקראתי לכם פרימיטיביים. זה היה ממש מגעיל מצידי. זה בסדר. היית בכה. את לא מתכוונת להגיד כלום. כלומר... לא, זה בסדר. אני לא אגיד לאף אחת מהקבוצה. אל תדאגי. תודה. פשוט נועה היחידה שמכירה אותם. כן, גם אצלנו צועקים. כן, אבל הם בטח לא נורמליים כמו המשפחה שלי. הם רבים בעיקר על כסף. אבא שלי עובד בהייטק, ואמא שלי עורך דין. אנחנו לא משפחה אלטרנטיבית אולי, אבל גם הם לא להיט. הרעיון של עופר היה ממש מפגר. כן. למה שמישהי מהקבוצה תרצה לך לראות את המשפחה שלך? צודקת. זה סתם מחיץ. משפחה? מה זה משפחה? לפעמים האנשים שהולידו אותך לא רואים אותך ממטר, ואנשים אחרים שאפילו לא גרים איתך, מבינים אותך פי 1000 יותר טוב. אהובתי, זאת הייתה ארוחה מהסרטים. אני אוהבת לבשל בשבילך, אהובי. שנרקוד? מה? איך אפשר לסיים ערב רומנטי שכזה מבלי שנרקוד? אתה צודק. כינורות. Where's all my soul sisters? Let me hear your flow, sisters. Hey, sister, go, sister, soul, sister, flow, sister. He met Mama Lot down in old Moulin Rouge, strutting her stuff on the street. She said, hello, hey Joe, you wanna give it a go? Get you, yeah, yeah, za-za. He sat in a pool while she freshened up.
Guard the belts, let them know we bout that cake straight out the gate.